שלום לכולם, שלום לכולן, ברוכים הבאים למגני הסייבר במסע אל הצופן. שידור אירוע הגמר של חשיבה, מחשובית ורובוטיקה של תלמידי כיתות ד', ה' וו'. זו כבר השנה השלישית שאנחנו מסכמים בחגיגיות את הגמר הגדול והכל קורה בשידור חי. חברים, אתם מתרגשים כאן באולפן? יש תחושה של התרגשות. גם אני מודה, מאוד מתרגש. איזה כיף לראות כאן את כל מי שנמצא. יש כאן נציגים של בתי ספר מכל רחבי הארץ, מכל המחוזות, עוד אלפי ילדים וילדות, מורות, מורים, מנהלות ומנהלים, וכמובן כל הצוות הנפלא של משרד החינוך ומחלקות החינוך של הרשויות המקומיות. כולם מצטרפים אלינו בזום מכל רחבי הארץ. אגב, מי שלא פתח מצלמה, זה הזמן. בכדי שנראה אתכם מנופפים לנו לשלום, תעשו לנו שלום קצת. וואו, תראו, תראו איזו תמונה. תראו כמה חברים וחברות מכל רחבי הארץ. אני מזכיר לכם, יש גם כתוביות בשפה הערבית, אז כדי להפעיל אותן יש ללחוץ בזום על כפתור ה-CC, הוא נמצא בשורה התחתונה של התפריט. וואו, איזו תמונה ואיזו התרגשות לראות את כולם כאן. מאות בתי ספר ועשרות אלפי ילדים שמקודדים, שמפעילים רובוטים וסימולטורים, שמתמודדים עם אתגרים חדשים ומרתקים, עם פצחנים, עם מתקפות סייבר. אתם, רבותיי, אתם, חברים וחברות, אתם דור העתיד שלנו. אז כל הכבוד לכולכם, תנו לעצמכם מחיאות כפיים, מגיע לכם. הכל היום מתנקז לגמר שלנו בשידור חי. בסופו נדע מי הם הזוכים בגמר חשיבה מחשובית ורובוטיקה לשנת תשפ"ג 2023. איזה מתח. שימו לב, קצת מספרים מעניינים. 2,406 אתגרים נבדקו על ידי צוות המטה של משרד החינוך. בשלושה מסלולים שונים. 852 בתי ספר השתתפו בתחרות. 545 בתי ספר עלו לשלב חצי הגמר. 94 בתי ספר עלו לגמר בשלושת המסלולים ונשפטו ב-11 חדרי שיפוט. בכל חדר היו שלושה שופטים מהאקדמיה, מהתעשייה ומההייטק, דוברי עברית או ערבית. בחדרי השיפוט הציגו הילדים את הפרויקט שיצרו והשופטים דרגו את הזוכים. מגיני הסייבר במסע אל הצופן, גמר תחרות משחקי הקוד של תלמידי כיתות ד', ה' וו' בחשיבה מחשובית ורובוטיקה, יוצא לדרך. קובי, שוב התעצלת והשתמשת בסיסמה 1, 2, 3, 4, 5, 6. שוב קיבלת הודעה משונה מאמא שלך. זאת לא הייתה אמא שלך, זאת הייתי אני, חשמרית הפצחנית. הייתי אומרת שאני יושבת במרתף, אבל זאת סתם אגדה. אני מניחה שאתה רוצה לדעת מי הזוכים השנה בתחרות חשיבה מחשובית ורובוטיקה.
שכולכם רוצים לדעת. זה לא יהיה קל. אני מוכנה למסור מידע רק תמורת מידע. חשמרית הפצחנית? מידע תמורת מידע? איזה מידע אני כבר יכול למסור לה? רגע, עכשיו אני מבין. כשהגעתי היום לאולפני הרצליה, חיכתה לי מעטפה עם משחק חדש מהצ'ייסר. אתם מכירים את הצ'ייסר, נכון? איתי הרמן? ברור, ברור. אז בואו נרים לו רגע טלפון לשיחת וידאו קצרה. אולי הוא קשור לעניין. רגע, אני מעלה אותו בוידאו. איתי, מה העניינים? השארת לי כאן מעטפה עם איזה משחק צופן חדש? קובי, זה לא אני, זו ההאקרית הזאת, הפצחנית. השתלטה לי על המחשב וכותבת בשביל לכל העולם. גם מכם היא ביקשה מידע תמורת מידע? בדיוק, כן. טוב, איתי, לפחות אנחנו נהנה מהשאלות שלך. בהצלחה בפיצוח הצופן. תודה, איתי, תודה. טוב, חברים, אין ברירה. כדי לדעת מי זכה במקומות הראשונים, צריך לשחק במשחק. בטריוויות של איתי יש המון שאלות. אני צריך את העזרה שלכם בשביל זה. יש כאן נציגים מכל המחוזות, נכון? כולה, צפון פה? בואו נשמע קצת את מחוז תל אביב. הוא חלש. מחוז צפון? הרבה יותר. מחוז דרום, בואו נשמע אתכם. יש פה חבורה מירושלים? כולם פה, רבותיי. אז בואו נזמין את הנציגים שלהם. את ארז, רמה, מיקה, עמית, אנג'לה, יובל, טולין ונדב. נציג אחד לכל מחוז. הנה הם כבר כאן. שלום לכולכם. ארז, מה שלומך, בן אדם? נדב, קראתי לך ארז, זה כבר פשלה ראשונה של המנחה. תגיד, נדב, מה הקשר שלך למחשוב, לתכנות? אני לא ממש זוכר למה. הקשר שלי בעצם, אני משתמש בזה לעוד הרבה מאוד דברים בחיים. לדוגמה, כל פעם שיש לי איזו הכתבה במשהו, אני משתמש באיזה קוד. בקוד, קוד להכתבה, זה דבר חדש. לא תמיד זה עובד, אבל 60% מהמקרים זה כן. תשמע, הילדות שלך הרבה יותר מעניינת ממה שהיה לי במאה הקודמת. שלום, מה שלומך? אנג'לה, מאיפה השם המיוחד שלך ומאיפה את מגיעה אלינו? אני מגיעה מנוף הגליל, מבית ספר שור עננים, מחוז חרדי. והשם שלי, ההורים שלי נתנו לי אותו. ההורים שלך בחרו לך שם מאוד מיוחד וזכיר, אנחנו מאוד אוהבים את זה, גם המחשב זוכר. שלום עמית, מאיכן אתה מגיע אלינו? אני מהבונים, מחוז חיפה. כן? אני יודע שאתה בתוכנית אמירים למצטיינים, זה נכון? כן. מה זה אומר? מה עושים שם בדיוק? לומדים עוד שעות בית ספר, לומדים מנהיגות, תכנות, יזמות. תכנות ומנהיגות זה בא ביחד, או שהמתכנת הוא אחד כזה ששם קפוצ'ון על הראש ומסתתר במחשכים? תכנות אנחנו לומדים איך ליצור משחקים ודברים בסקרץ' שיכולים לעזור. נשמע סופר מגניב, והמיתוס הזה של הקפוצ'ון הוא כבר מזמן עבר מעולם. שלום מיקה, מה שלומך? ראש הקבוצה. אני בסדר. את לובשת סגול, זה אומר שמאיזה מחוז את מגיעה אלינו? דרום. מחוז דרום, כבוד. ואיפה את גרה ממש? קריית מלאכי. קריית מלאכי. אז תגידי, מה הקשר שלך למחשוב ורובוטיקה? אני חושבת שזה נותן מקום ליצירתיות שלי. אני מפתחת הרבה מאוד משחקים, ואני גם בתוכנית לואו פייטק. לואו פייטק. טוב, עוד מעט אנחנו נכיר גם את יתר החבורה, אבל עוד לפני כן אני רוצה כבר לספר לכם, כאן באולפן וגם בזום, כולכם תצטרכו לעזור לנו בדרך לצופן. אנחנו לא נוכל לגלות את הזוכים בעצמנו, אז סבלנות. מגיני הסיידר בדרך אל הצופן מתחילים. שימו לב. יש לנו כאן 8 שאלות. כל אחד בתורו יקבל שאלה. יש לכם 10 שניות לענות על השאלה. האות הראשונה של כל תשובה תרכיב את הקוד שבעזרתו נפצח את התשובה. ברגע שתפצחו אותו, נדע מי הם הזוכים במקום השלישי. אתם מוכנים? נדב, שאלה ראשונה אליך. והשאלה היא, איזה מנוע חיפוש הומצא לפני 25 שנים? גוגל. אומר נדב גוגל, האם זו תשובה נכונה? תשובה מדויקת, נדב. התשובה שלך מצוינת. איפה הכפיים שלכם, רבותיי? נרדמנו בעמידה. נדב, אנחנו רק מתחממים, אנחנו עוברים לאנג'לה, והנה השאלה אלייך. תולעת, סוס טרויאני וקורונה, הם כולם סוגים של מה? של יצור חי. של אכן יצור חי, אבל מאיזה סוג? את מכירה אותו בוודאי ממשחקי הארץ עיר. כשאומרים חי בוו, תמיד אומרים אותו?
וירוס. וירוס, אומרת אנג'לה? וירוס היא תשובה מדויקת, ואנג'לה מזכה גם את המכון שלה בתשובה נכונה. אליך עמית, הנה השאלה שלך. לאיזה אתר אינטרנט שייך ביטוי הסלנג האנגלי, שהתרגום שלו בעברית הוא שדר את עצמך בטלוויזיה? אתר נפוץ מאוד, שצורכים בו קטעי וידאו בדרך כלל. בגוגל? הוא אכן ניתן למצוא אותו בגוגל. משדרים בו את סרטי הוידאו שבהם אתה צופה מדי יום. מדי יום. יוטיוב? אומר עמית, יוטיוב. האם זו תשובה נכונה? אכן תשובה מדויקת. וגם עמית מזכה את המכון שלו. מיקה, ראש הקבוצה, כבר מחייכת עם גומת חן אחת בודדה. שימי לב, מהו שמה של גם סדרת אנימציה, גם סרט תלת ממד, וגם הכינוי לדמות וירטואלית? שאלה לא פשוטה. רמז? כן. היצורים כחולים. דרדסי. הדרדסים הם אכן יצורים כחולים, אבל הם לא דמות מחשב וירטואלית. וגם לא סרט נורא מפורסם, שנמצא ממש לאחרונה היה ב... אבטאר. אבטאר אומרת. האם אבטאר היא תשובה נכונה, מיקה? אבטאר היא מדויקת. ומאוד אהבתי את הדוגמה של הדרדסים. ארז, אנחנו איתך. מכונה אלקטרונית המסוגלת לאבד נתונים על פי תוכנה נקראת בעצם... לך על פשוט, לך על קל. איך קוראים למכונה הזאת? מכונת כתיבה? מכונת כתיבה היא גם מכונה שכותבת, אבל המכונה שמסוגלת לאבד... מחשב! מחשב, אתה צודק, ארז, אתה פשוט צודק. לפעמים מרוב שאנחנו חכמים, אנחנו חושבים רחוק מדי. אכן, מחשב היא התשובה הנכונה. טולין, הנה השאלה שלך. כיצד נקראת... סדרה של פעולות תוכנה שחוזרת על עצמה עוד פעם ועוד פעם. רמז. טולין מבקשת רמז. החזרה הזאת של פקודות שחוזרות שוב על הפעולות שחוזרות שוב ושוב, ואנחנו כמובן נוכל לבקש גם מחברי המחוז שלך לעזור לך. מאיזה מחוז את? צפון. מחוז צפון. האם מחוז צפון רוצה לעזור? לטולין. יש לנו פה תשובות מהקהל, מה אתם אומרים? לא, זורקים פה כל מיני תשובות, כן, בבקשה, כן. אלגוריתם אתה אומר, יש פה לולה, יש פה אלגוריתם. מה אתם אומרים, מה אתם אומרים? מחוז צפון, בבקשה. כן? גלגל, לולאה, אני שמעתי את כל התשובות הללו, אבל רק טולין מחליטה. האם התשובה היא לולאה על פקודות ותוכנה שחוזרות על עצמן, פעולות תוכנה שחוזרת על עצמה, או אלוגריתם? אחת מהן היא תשובה נכונה, לולאה או אלוגריתם? לולאה. לולאה, אומרת טולין. ולולאה היא גם תשובה נכונה, טולין, את צודקת. רמה. המילה רובוט היא בעצם נגזרת של כנראה מילה ברוסית. איך אומרים ברוסית? עבודה. לא פשוט. אם גדלתם בבית דובר רוסית, אתם בוודאי יודעים שהתשובה היא רובוט, היא אומרת. התשובה מאוד קרובה למילה רובוט. האם אתם יודעים את התשובה? סליחה? רובוטיקה, כמעט. אנחנו נקבל את התשובה. התשובה היא רבוטה. רבוטה. עבודה, וגם רמה מקבלת תשובה נכונה. אנחנו עם יובל, המתחרה האחרונה להיום. שימי לב, יובל, הנה השאלה שלך. איך נקרא סוג התוכנה שמאתרת וירוסי מחשב ומגנה מפני הפעילות שלהם? היא לא בעד משהו, היא נגד משהו. היא, הייתי אומר אפילו, קצת אנטי התוכנה הזאת. אנטיווירוס? אנטיווירוס, אומרת יובל. ואנטיווירוס היא תשובה מדויקת. רבותיי, אתם כפצחנים הצלחתם לפצח את התשובות, אבל בואו נראה אילו אותיות קיבלנו מהתשובות שלכם, והאותיות הן ג', רשמו אותם לפניכם, ו', י', א', מ', ל', ר', והאות ת'. זה הקוד שהצפינה הפצחנית. אבל גויימלרת אינה מילה. מה זה אומר? אי אפשר לקרוא את המילה ככה, האותיות מבולגנות ונציגי המחוזות. האתגר שלכם עכשיו. ב-90 השניות הבאות, פצחו
את הקוד איזו מילה מסתתרת, שתפו פעולה, מותר לדבר ביניכם. מאחורי האותיות מסתתרת מילה אחת. מה הקוד? 90 משניות. ואם יש משהו שנראה הגיוני, פשוט תגידו. זה נגמרת בטף. אז פשוט תנסו מה שמסתדר לכם הכי טוב. חבורה שלנו שוקדת על התשובה. והרבותיי, שימו לב, ראש הקבוצה, מיקה, היא זו שתיתן את התשובה ברגע שהם יחליטו שיש באמתחתם את התשובה הנכונה. הזמן מתקצר, אני רואה את יובל עדיין כותבת, חלק עדיין מנסים, אבל ברגע הזה נראה ששמונה הפצחנים כבר משלבים ידיים כאילו הם יודעים את התשובה הנכונה. אז ניתן לעצור את השעון. מיקה, אני מקווה שאת צודקת, כי עצרתם את השעון הרבה לפני תום הזמן. האם יש לכם תשובה? כן. מהי התשובה? אלגוריתם. אומרת מיקה, אלגוריתם. והתשובה שלכם, רבותיי, נכונה ומצוינת. יש לנו פיצוח. וזהו גם הקוד שמגלה לנו מי נמצא במקום השלישי בגמר חשיבה מחשובית ורובוטיקה לשנת תשפ"ג 2023. אבל רגע לפני המקום השלישי, אנחנו רוצים קודם לציין את בתי הספר באמת המופלאים, הנהדרים, התותחים, שזוכים בציון לשבח, ויש רבים כאלה. אז שימו לב, אתם שם בבית, השמות של בתי הספר האלה רצים עכשיו על המסך, אתם בוודאי מזהים גם את עצמכם. אז תנו הרבה כבוד וכפיים, גם בבית, כן, גם כך, לאותן בתי ספר שזכו בציון לשבח. כל הכבוד. עכשיו למקום השלישי, בגמר חשיבה מחשובית ורובוטיקה בשנת תשפ"ג 2023, הזוכים הם. במסלול חשיבה מחשובית לכיתות ד' בית הספר עדיני, ראשון לציון, ממחוז מרכז, ובית הספר עמק חרוד, מעין חרוז, ממחוז צפון. במסלול חשיבה מחשובית לכיתות ה' וו', בית הספר יעקב כהן, קריית אונו, מחוז תל אביב. במסלול רובוטיקה פיזי זוכים במקום השלישי בית הספר אמונים גבעתיים ממחוז תל אביב, ובית הספר אבן סינה קבול ממחוז צפון. נציגים שלו כאן באולפן שמחים. ובמסלול רובוטיקה סימולטור זוכים במקום השלישי בית הספר אלבירוני ערבה ממחוז צפון, ובית הספר על עין מדליית אל כרמל מחוז חיפה. ברכות וכל הכבוד לזוכים במקום השלישי. תודה בינתיים לפצחנים שנשארים איתנו. חכו בסבלנות, אני עוד אזדקק לשירותים שלכם. אז רבותיי, מה אתם אומרים? נעזר קצת בחברים שלכם מהמחוזות ומהכיתות? נעזר בהם קצת, אה? בא לכם להשתתף איתנו קצת? לשחק איתנו קצת? מתחשק לכם, נשתף פעולה, למה לא? בואו נראה אתכם גם שם בזום. אם אתם רוצים להצטרף למסע שלנו בדרך לצופן, תרימו יד, בואו נראה אתכם, כן? אני רואה שמצטרפים אלינו, מוחאים שם כפיים, מרימים ידיים, מעולה. שימו לב לשאלה שלכם שם בבית או בכיתות. השאלה היא, מי המציא את הרובוט הראשון הנשלט מרחוק? שימו לב, על המסך מופיע ברקוד. סירקו את הברקוד והגיעו לצ'אט בפורטל הפדגוגי. שם תעלו את התשובות שלכם, ואנחנו כמובן נציין בסוף השידור את עונים נכונה. זה קורה עוד מעט. אבל לקראת הגמר הגדול, ביקשנו מכם לספר לנו על השנה שלכם במסגרת הפעילות בחשיבה מחשובית ורובוטיקה. הנה הסרטונים שאתם עצמכם צילמתם. למדנו על הצפנה והכרנו את הסוס הטרויאני. למדתי שיש גם האקרים חיוביים, כמו האקר כובע לבן, שמשתמש בידיעות שלו למטרות חיוביות. למדתי על הסייבר שהוא מאפשר לנו לבנות משחקים בצורה יפה וצריך ריכוז כדי להשלים כל המשימה. למדנו על עולם הסייבר, על האתגרים שמדינת ישראל מתמודדת איתם יום יום. איך להבטיח את הפרטים שלנו באינטרנט וכמובן איך להשתמש בשפת הקוד בצורה יעילה יותר. למדנו גם איך לתכנת בסקרץ'. השנה למדנו לתכנת בסקרץ' ולעשות קודים לדוגמה
שיעור גיאומטריה או חידון אליעזר בן יהודה. למדתי שאין מתנות חינם ברשת ושאסור לפתוח הודעות מבלי לדעת מי שלח אותם. השנה עזרנו לכיתות בית ספר להכיר מושגים וקשורים לתכנות, כגון מחולל הסיסמאות, סוס טוריאני והצפנה. הרגע הכי מרגש היה איך שהיה השיתוף פעולה ביני לבין הקבוצה שלי. כשנבחרתי להשתתף. שכתבתי שיר לך את סיגמר. הרגע הכי מרגש בלמידה זה שהצלחתי לעזור לחברים במשימות ועליתי לגמר. הרגע שהכי רגש אותי הוא שעשינו עבודת צוות בכל התחרות. שעלינו לחצי גמר. שגיליתי שמתוך 300 בתי ספר אחרים, אני ועוד 29 בתי ספר נבחרנו לעלות בגמר. זה גרם לי להרגיש מיוחד וגאה בעצמי. שעלינו לגמר. זה הרגע מרגש במיוחד, כי החשיבה היא שלנו יחד, ועבודה בצוות השתלמו. בלעזרתך! התחרות הייתה מאתגרת ומעניינת, בקיצור היה כיף להשתתף. עולם החשיבה המחשבית והרובוטיקה בשבילי זה עולם מאוד מעניין, וגם כל העתיד שלנו תלוי בזה, כי הוא בנושא של חשיבה מחשבית. בשבילי עולם החשיבה המחשבית זה לצאת מהקופסה, זה לחשוב ביצירתיות ולדעת שלכל בעיה יש לך פתרונות. חשיבה מחשבית ורובוטיקה לדעתי היא היכולת שלנו כקבוצה לפתור בעיות ולקחת החלטות, כמו תכנון אסטרטגיה מנצחת והיכולת לפתח פתרון לבעיות. הדבר שהכי מעניין אותי במחשבה חישובית ורובוטיקה זה שאפשר לפתח ולחשוב מחוץ לקופסה. הדברים שהכי מעניינים אותי בחשיבה מחשובית ורובוטיקה הם לאתגר את עצמי בכל פרויקט מחדש ולחקור ולנסות דברים חדשים. הכי אהבתי לראות במשך הלימוד היה איך שהקודים מבצעים את פעולתם. ואהבתי בתחרות איך עבדנו כצוות. הדברים שאני אוהבת בשיעורים הם שאני לוקחת את הפרויקטים שלי למקומות שאני רוצה ויש לי שליטה מלאה על מה שיקרה בפרויקט. כשאני לא תכנות, אני מרגיש שמחה על כל הדרך שעברתי. מה שאני אוהב בחשיבה מחשובית ורובוטיקה זה שאני מקייף עם החברים ויוצר איתם פרויקטים. חשוב לי ללמוד חשיבה מחשובית ורובוטיקה כי בכל מקצוע משתמשים במחשובים ובשיעורים לומדים את הבסיס שיעזור לי להצליח בתחום בעתיד. אני חושב שהדבר הכי טוב בקורס הוא העבודה החברתית והעבודה שעושים ביחד. זה מאוד מפתח את הראש לכולם ועוזר לבגרות. אני ממליצה ללמוד רובוטיקה לילדים חכמים שאוהבים מכשולים ושלא עוצרים באמצע הדרך. אני ממליץ לכולם ללמוד חשיבה מחשובית. חשיבה מחשובית זה תחום כיפי ומענה ומפתח לנו את שפת המחשב. ואני בטוח שיעזור לנו בעתיד ויפתח לנו מלא אפשרויות שונות. איזה יופי, מדהים לראות שאתם גם לומדים וגם נהנים. באמת כיף גדול, אני מוכרח לציין, זה פשוט תענוג לראות את זה. שנעלבתי, שעזבתי, שפיצחתם, שניצחתם אותי. אני לא מבטלת כל כך בקלות. ההודעה על המקומות הזוכים חשובה יותר מכל דבר אחר במשדר הזה. לרוע מזלכם, יש עוד כמה נתונים שאני מחזיקה. האמת שבא לי להשתעשע קצת עם הקהל. בכניסה לאולפן, כל אחד מכם קיבל שלט, נכון? זה לא סתם. אני השתלטתי מרחוק על השלטים האלה. וזה הזמן, קובי, להיעזר בקהל בכדי לגלות את הצופן הבא. זה מידע, רק תמורת מידע. היא רוצה עוד מידע. חברים, אתם כאן באולפן רוצים לעזור לי להשיג קצת עוד מידע? אז אני צריך את העזרה שלכם, באמת. אז תנו קצת עזוז בעניין הזה. מוכנים לעזור לי? כן! אוקיי. האמת שהייתה לנו תוכנית אחרת בעניין השלטים, אבל אין ברירה. צריך לפצח את הקוד. אני אשאל, ואתם תקליקו בשלטים את התשובה שאתם חושבים שהיא התשובה הנכונה. שימו לב, לכל שאלה, יש 4 תשובות, אבל רק אחת נכונה. יש לכם 20 שניות לענות על כל שאלה, ואנחנו מתחילים מעכשיו. שאלה ראשונה, מה מאפיין את סביבת הסקרץ'? האם היא ממשק משתמש גרפי, קוד ייחודי, גילוי שגיאות, או תיקון אוטומטי? 20 שניות לענות את התשובה הנכונה שלכם.
השלטים אצלכם כאן בבית, וגם כאן אצל שמונת הפצחנים שלנו. מזכיר שרק תשובה אחת נכונה. הקהל כאן משחק איתנו, אנשים מצביעים. נסו לענות תשובה נכונה ובמהירות. והזמן שלנו הסתיים, זה הזמן לחשוף את התשובה הנכונה. התשובה היא A, ממשק משתמש גרפי. בואו נראה על פי לוח הליכוד מי מכם ענה נכונה. כל מי שהתשובה שלו מסומנת בכחול, ענה תשובה נכונה. אני רואה שרבים מכם ידעו את התשובה. אנחנו ממשיכים לשאלה מספר 2. באיזו מדינה פותח הדיסק און קי? האם בישראל, קוריאה הדרומית, יפן או ארצות הברית? אני שומע פה שלל תשובות נזרקות לחלל האוויר, אבל רק אחת גם נכונה. 20 שניות לענות תשובה מדויקת. נסו לענות כמה שיותר מהר. שימו לב למצביעים בשלט, המחוזות כאן משתפים פעולה. אבל בעוד 2 שניות זה נגמר, כי הנה מופיעה לה התשובה הנכונה. והדיסק און קי, מסתבר, הומצא כאן בישראל. שמחה כפולה ומכופלת, גם של מי שצדק וגם שלנו, גאווה לאומית. לוח הניקוד חושף שאת התשובה הזו ידעו באמת רבים מכם. כל הכבוד. שאלה מספר 3. כמה מגה בייט יש בטרה בייט אחד? האם 8,000, מיליון או מיליארד? מספר גדול מיליארד. בואו נראה מה עונים הפצחנים. ומה עונה הקהל כאן באולפן, שאוחז גם הוא בשלטים. ככל שעניתם מהר יותר, הציון שתקבלו במשחק גבוה יותר. והזמן הסתיים. התשובה הנכונה, בטראבייט אחד יש כמיליון מגבייט. אני רואה הרבה ידיים מונפות באוויר, זה אומר שיש פה כמה שעלו נכונה ושמחים מאוד לגלות את זה. 78, 79, 104, כל מי שאוחז בשלטים האלה, יש סיבה לגאווה. אגב, מי שמופיע באדום, זה אומר שלט שאת התשובה ניחש לא נכונה. הנה השאלה הבאה. איך נקרא גולה שמפרסם תגובות סרק ומשחית תוכן? האקר, טרול, דרקון או סקילר? גולש שעושה את הדבר החמור, מפרסם ומשחית ברשתות. מהו? סקילר? אולי דרקון או טרול? אולי הוא האקר בכלל? אתם היחידים שמחליטים. והזמן הסתיים. הנה התשובה הנכונה. כל מי שניחש שהתשובה הנכונה היא בי טרול, גם צדק. אני מקווה שכאן בקהל אין לנו טרולים, אבל בואו נראה מי בקהל ניחש את התשובה הנכונה. כל הכבוד ל-1, 2, 3, 4, 5. כל השלטים האלו צדקו, ועוד כמה. הנה שאלה מספר 5. באיזו פקודה נשתמש בסקרץ' כאשר נרצה שהדמות תפנה לכיוון מעלה? פני ימינה, סובב שמאלה, פנה לכיוון 90 או פנה לכיוון 0? שאלה קצת יותר מורכבת, אבל אתם הרי מומחים בסקרץ', ואתם בוודאי כבר יודעים את התשובה. הקהל מתרגש. חלק מהקהל נעמד על הרגליים כדי להצביע, אין צורך, רק לוחצים על השלט. התשובה שלנו מיד תתגלה ותחשף. והנה הזמן מגיע לסיומו, ויש לנו גם תשובה. מחשב חושף שהתשובה הנכונה לשאלה היא D. פנה לכיוון 0. שמעתם את השאגות? המון אנשים שמחו, והמחשב חושף את לוח הניקוד, שגם הוא מראה שרבים מכם באמת ידעו את התשובה. וואי, יש לי פה עסק עם מומחי סקרץ' אמיתיים. הנה השאלה הבאה, 6. באיזה סימן משתמשים כדי לעשות האשטג? סולמית, כוכבית, שטרודל או סימן קריאה? נסו להיזכר, אתם הרי כבר עושים את ההקלדה שלכם בצורה עיוורת, כמעט ולא שמים לב. אבל איזה סימן משתמשים בו כדי לסמן שטרודל? רק באחד הסימנים הכתובים על המסך. בעוד 2 שניות הזמן נגמר, ויש לנו כבר תשובה.
למי שבא שטרודל מוזמן לאכול אותו, כי סולמית היא התשובה הנכונה. סולמית משמשת לסימן ההשטג. הנה לוח הניקוד. שוב, הרבה מכם, אתם משתפרים במשחק? כל הכבוד. חבר'ה, שורפתם בכתום או באדום, אתם חייבים לשנס מותניים לקראת שאלה 7. מהי סיומת האינטרנט של ישראל? IS, RA, EL או IL? אנחנו מחפשים את הסיומת של ישראל. באנגלית, Israel, מאוד קרוב. יש משהו בתשובה שאולי כבר נחשף, רק בשם. עד כאן מה שאני יכול להגיד, והנה מה שהמחשב אומר. הסיומת של ישראל באינטרנט היא, כמובן, IL. יש לי התחושה לפחות שאחוזים ניכרים מכם ידעו את התשובה הנכונה. לוח ניקוד, ספר לי אם התחושות שלי נכונות. אכן נכונות. IL. אנחנו עם השאלה האחרונה בסיבוב הזה. מהם יתרונותיו של הסימולטור אדיובוט? האם הוא מאפשר למידה מרחוק? נותן תחושה טובה של מכניקת הרובוט? תורם לחיסכון בעלויות? או כל התשובות נכונות? שימו לב, אנחנו בהחלט יודעים ומשתמשים במסיכים כדי לבלבל אתכם. מהי התשובה הנכונה? רק אחת מתוך הארבע. אולי כולן? שימו לב, זה קורה בעוד שנייה בדיוק, והזמן להקליק נגמר. הנה גם התשובה הנכונה. היתרונות של הסימולטור. אדיובוט הן כל הנזכר למעלה, ואתם שמחים, כי כנראה שרבים מכם גם ידעו את התשובה הנכונה. לוח הניקוד, תראה לנו כמה אנו נכונה. ולוח הניקוד חושף ש... תראו כמה מכם... וואו, אני חושב שזאת התשובה עם אחוזי התשובה הנכונה הגבוהים ביותר. אבל יש לנו גם מישהו שהבקין בקיאות ממש מצטיינת במהלך כל השאלות, והוא אוחז, או היא אוחזת, בשלט מספר 39. עמוד על הרגליים, אנחנו רוצים להכיר אותך. איפה המצלמה שתיקח את מספר 39? כל הכבוד. רגע, ספר לנו איך קוראים לך. יובל, ומאיזה מחוז אתה מגיע אלינו? חיפה. חיפה, אז מחוז חיפה, בית הספר? טכנודה. טכנודה? בית הספר טכנודה, המקום של המכוננים. תקשיב, אני רוצה להגיד לך שזכו בך כנראה, כי אתה מצטיין והצטיינת כאן במשחק הזה, אז תודה רבה. ועכשיו, חברים, המתח גובר, כי עוד מעט אנחנו נדע מי הם בתי הספר שהגיעו למקום השני, וכמובן הראשון, זה קורה... לא רע, קובי, לא מצוין, אבל בהחלט לא רע. הבאתם מידע, תקבלו מידע. שימו לב, הפעם מדובר בשתי מילים. האותיות הן ב', ג', ה', ה', ח', נ', ש', ת'. אל תחשבו שניצחתם אותי. לא. לרוע המזל, יש עוד כמה נתונים שאני מחזיקה. זכרו, ההודעה על הזוכים חשובה יותר מכל דבר אחר במשדר הזה. אני עוד אשוב. ב', ג', ה, ה, ח, נ, ש, ת. היא הבטיחה שהיא עוד תשוב, זה לא דבר שמשמח אותי, אבל בינתיים לפחות, ילדים, אנחנו חייבים להתאמץ ולמהר, לאסוף כמה שיותר מידע כדי שנוכל לגלות מי הם הזוכים. אז נציגי המחוזות, ארז, רמה, מיקה, עמית, אנג'לה, יובל, טולין ונדב, אתם כבר מכירים את הכללים. יש לכם 90 שניות לעבוד בשיתוף פעולה ולגלות. אלו שתי מילים מסתתרות מאחורי הקוד. והאותיות הן ב', ג', ה', כ', נ', ש', ת' וב'. אני מזכיר לכם את הרמז שנתנה לנו חשמרית הפצחנית. מדובר בי שתי מילים, צמד מילים. 90 השניות שלכם מתחילות עכשיו. אוקיי, תנסו ממש יוצא הכי הגיוני, ניקח אותו. שתי מילים. גם בקהל שלנו מנסים נציגי המחוזות מכל בתי הספר בארץ לגלות את צמד המילים.
המסתתרות מאחורי האותיות. הקוד הזה הוא קשה. אבל אנחנו סומכים על הפצחנים שלנו. זה קשה. התשובה שאנחנו מחפשים בהחלט קשורה לאותו אנטיווירוס שהזכרנו קודם. אנחנו מגנים כאן על הסייבר שלנו. צמד המילים שאנחנו מחפשים קשורות לעניין הזה בדיוק. החבורה שלנו עדיין טרודה. האם מיקה, ראש הקבוצה, יש לנו כבר? אין לנו. תשובה. אין עדיין תשובה. אין. האם בקהל יש לנו כבר מישהו שחושב שהצליח לפצח את הקוד? אני רואה הרבה כחולים שמצביעים שם מאחור. אתם מגיעים אלינו ממחוז צפון. מה אתם אומרים? יש לכם תשובה? אתם יכולים לעזור לפצחנים שלנו? הגנת רשת, התשובה שלכם קרובה מאוד. המילה הגנה בהחלט מופיעה בצמד המילים שאנחנו מחפשים. אבל לא הגנת רשת. פצחנים, קיבלתם פה עזרה בדמות המילה הגנה. הנה עוד נציגי מחוז צפון שמצטיינים כאן היום כאן באולפן ואומרים לנו... מה אתם אומרים? שרת הגנה, המילה, האות רש לא הופיעה, אבל הגנה שוב מופיעה גם אצלכם והיא בהחלט מילה נכונה. האם הצלחתם להוריד את המילה הגנה ולמצוא מהי המילה הנוספת שמסתתרת שם? לא, אבל אנחנו קרובים. אני קרוב, אני קרוב. אתה קרוב, מה, לאן הגעת? הגעתי שיש את ה... הגעתי לחלק שיש ארבעה אותיות. ארבע אותיות, נכון. ואני אנסה לחשוב. נכון, בעצם האותיות שנותרו הם תף, שין, חף ובית. אלו האותיות שנותרו. אחריהן תבוא המילה הגנה. מהי המילה שנותרה? גם אתם בבית, נסו לפצח את המילה שחסרה לנו. איזו מילה. קהל, בואו נספור להם יחד מ-10 לאחור. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, והזמן נגמר. זהו הזמן הסופי בהחלט לתת לנו תשובה נכונה על הדקה ה-90. האם יש לכם תשובה, מיקה? כן. מה את אומרת? שכבת הגנה. מיקה, זה קרה ממש ברגע האחרון, אבל התשובה שלכם, ארז, מיקה, כל צוות הפצחנים, היא נכונה, ויש לנו פיצוח. המילה שהסתתרה, או בעצם צמד המילים, הוא שכבת הגנה. אז אנחנו יכולים, תודה לפצחנית, לספר לכם מי הם הזוכים. במקום השני, בגמר חשיבה מחשובית ורובוטיקה לשנת תשפ"ג, 2023, במסלול חשיבה מחשובית לכיתות ד', זוכים בית הספר אבני החושן מודיעין ממחוז ירושלים. במקום השני, במסלול חשיבה מחשובית לכיתות ה'-ו', בית הספר חורב בנים ירושלים ממחוז מנחי. נציגים שלהם כאן ממש באופן, והם קופצים משמחה ובצדק. במסלול רובוטיקה פיזי הזוכה במקום השני הוא בית הספר אל גדיר סכנין מחוז צפון. ובמסלול רובוטיקה סימולטור בית הספר השלום מבשרת ציון ממחוז ירושלים. רבותיי, יש לנו הרבה זוכים, אז תנו לעצמכם הרבה מחיאות כפיים שם בבית וכאן באולפן, כי חלקכם נמצאים כאן איתנו. אתם אלופים של ממש. ועכשיו אני רוצה להעביר את השידור, או בעצם להכיר לכם אדם מיוחד. קוראים לו קובי רפאלי. אתם הרי יודעים שגם אני קובי, וכקובי לקובי, אני מאוד מעריך את העבודה של קובי רפאלי. הוא מנהל את חטיבת התקשוב והטכנולוגיות בחינוך. אז מיד נכיר אותו ונזכה גם לשאול אותו כמה שאלות שמאוד חשוב לי לברר. אני שמח להזמין לכאן את קובי רפאלי!
שלום קובי, מה שלומך? איזה כיף לפגוש בך כאן היום. וואי, ממש מרגש. קובי, תסתכל, אתה הרי יושב איתנו בקהל ורואה את הפרצופים הצעירים האלה, שבאמת ככה עוסקים ברובוטיקה ובסייבר. מה דעתך על זה? קודם כל זה מרגש אותי, קובי. אני אומר לך, הכמות הזאת של הילדים, ההתלהבות, הברק בעיניים, זה כבר עושה את זה. ומבחינתי, התרומה הקטנה הזאת שלנו, של הצוות, של צוותי החינוך, של כל הצוותים החינוכיים, זה בדיוק הדבר הזה שאני רוצה לראות. את הילדים פועלים, עובדים בצוות, כדי לקדם ולפתור בעיות ולפצח אותם, וזאת החוויה המושלמת מבחינתי. אנחנו הרי כל הזמן רוצים שמערכת החינוך תצעד אל העתיד עם הקדמה. אתה מרגיש שזה באמת העתיד? רובוטיקה, מחשוב? כולנו מדברים על מדינת ההייטק, הסטארט-אפ, אז בהחלט אנחנו רואים עד כמה הדבר הזה תופס מקום בחיי היום-יום שלנו. אז אחת המטלות שלנו, הקטנות, זה ממש להכשיר את דור הצעיר הזה, העתיד, לכל האתגרים שבדרך, וכדי שיהיו מוכנים ולהתמודד איתם בצורה די טובה. אלו הם סוכני השינוי ללא ספק, אני מוכרח להגיד לך, כמי שהילדים הצעירים שלו נמצאים במוסדות החינוך, לפעמים הם אלו שמלמדים דווקא אותנו, המבוגרים. אני רוצה שתיתן באמת כמה עצות, אם אפשר, לצעירים האלה ש... רוצים גם ליצור להם עתיד בתחום הזה של רובוטיקה ומחשוב. אז קודם כל, הדבר הראשון שכל הילדים צריכים זה רצון. רצון להצליח. את התשוקה הזאת גם, והסקרנות. הסקרנות, אלה שני עקרונות שמבחינתי הם מאוד מאוד חשובים. וכמובן, מבחינתי אין דבר כזה שהוא בלתי אפשרי. הכל אפשרי, הכל נמצא, הכל זמין. ופה עניין של היכולת העצמית ללמוד ולהעמיק, וגם לשאול את החבר, גם לשאול את המורה, זה נדרש, אבל כל המטרה היא באמת להיות סקרן ולדעת ולשאוב את המידע מכל מקום שאפשר. סקרנות היא ללא ספק שם המשחק. קובי רפאלי, תודה רבה. תודה ואני רבה. ואני רק רוצה להזכיר לך שיש לך פה המון פצחנים, ככה שאם יש לך מתקפת סייבר או איזושהי בעיה, מגני הסייבר כאן, הם תמיד מסכימים לעזור. נכון שאתם מסכימים לעזור לקובי? איזה כיף. לשני הקובים. תודה רבה, קובי רפאלי. תודה רבה רבה. אז מגני הסייבר כאן באולפן, אתם רוצים להקליק עוד קצת? תכינו את השלטים שלכם, בואו נראה לך שמרית הפצחנית שאנחנו אוספים מידע גם בלי קשר אליה. אתם מוכנים? כן. אני מקריא שאלה, ואתם הקהל כאן באולפן, מקליקים. בואו נתחיל. הנה השאלה הראשונה. באיזו קבוצת פקודות תבחרו כדי לחשב פעולה חשבונית בסקרץ'? בתנועה, אירועים, מפעילים או בקרה? זה הזמן להקליק. אתם כבר מכירים את החוקים. 20 שניות כדי לענות תשובה נכונה ומדויקת. יותר ממחצית מהזמן כבר עבר. אחרונים, זה הזמן להקליק? והזמן נגמר. בואו נחשוף את התשובה הנכונה. קבוצת הפקודות בה תחשבו פעולה חשבונית בסקרץ' שהיא כמובן מפעילים. המון ידיים כחולות, אדומות, צהובות וסגולות באוויר. אנחנו ממשיכים עם לוח הניקוד שחושף כרגיל מי הם העונים נכונה. יש רבים כאלה. שאלה 2. באילו משימות הרובוטים אינם יכולים לעזור? במשימות הדורשות מהירות? משימות הדורשות הקשבה? משימות שדורשות נסיעת מסעות כבדים? או משימות שדורשות חזרתיות? מה אתם אומרים, רבותיי? במה מחשבים לא יכולים לעזור לכם? זה הזמן להקליק ולבחון את הידע שלכם. פצחנים צעירים ממלאים את האולפן, וזה הזמן לראות מי מכם גם צדק. הנה התשובה הנכונה. והיא מופיעה מול עיניכם, התשובה הנכונה היא משימות שדורשות הקשבה. מחשב לא יכול לעזור. הלאה, לוח הניקוד. הראה לנו מי צדק. תראו איזה גוש יפה של תשובות נכונות יש לנו כאן בכחול. וואו. שאלה מספר 3. באמצעות איזה חיישן הרובוט יכול לזהות צבעים? האם חיישן מרחק, חיישן מגע, חיישן אולטרסוני או חיישן אור? לא רבים יודעים, אבל אני עצמי מופעל על ידי חיישנים אולטרסונים. אבל איך מזהה המחשב צבע? רק תשובה אחת נכונה. כל השאר מסיחים את דעתכם. והנה, יש לנו תשובה, והיא מופיעה על המסך. עכשיו, התשובה הנכונה היא
כמובן, חיישן אור די הייתה התשובה שעליה הייתם צריכים ללחוץ. ולוח הניקוד, חשוף בפנינו מי צדק. אני רואה פה המון תשובות נכונות, ואני מזכיר לכם, בסוף נקריא לכם גם את המצטיין או המצטיינת. אחד מכם יהיה זה שענה הכי הרבה תשובות נכונות, וגם הכי מהר. איזה נפח זיכרון גדול יותר? טראבייט? אקסאבייט? פטאבייט? או קילובייט? מה הזיכרון בעל הנפח הגדול ביותר? זאת התשובה שאנחנו מחפשים. טרה, אקסה, פטה או קילו? זה לא הזמן לדיאטות קילו או אקסבייטים. ויש לנו גם תשובה. הזיכרון הגדול ביותר מבין האופציות המוצעות הוא כמובן אקסבייט. אני רואה כמה תפיחות על המצח של אנשים שטעו. יש גם כאלה. הנה שאלה קשה. אני רואה שרבים מכם דווקא טעו. התשובות האדומות מסמנות ש... יש כאלה שממש כנראה למדו היום משהו. הנה שאלה מספר 5. על פי תנאי השימוש, מאיזה גיל מותר להירשם לפייסבוק? האם 6, 8, 13 או 18? חי שנים. מה אתם אומרים? מאיזה גיל מותר להירשם לפייסבוק? והאם רובכם כבר עברתם את הגיל הזה, או שטרם הגעתם אליו? הצופים והפצחנים מצביעים. יש לנו תשובה. והתשובה היא 13. אנחנו מקווים שאתם מקפידים על הכללים הללו. אני רואה שחלקכם הגדול עדיין היו צריכים ללמוד שרק בגיל 13 מותר לכם להירשם לרשת החברתית פייסבוק. הנה שאלה מספר 6. מהו השם הכולל לכל הרכיבים הפיזיים של המחשב? נוזקה, כופרה, תוכנה או חומרה? השם הכולל לכל מה שניתן למשש במחשב, להרגיש, הרכיבים הפיזיים. האם זוהי התוכנה, הכופרה, הנוזקה או החומרה? שאלה קלה, אני צופה פה תשובות רבות נכונות. בואו נראה אם צדקתי. מחשב אומר שהרכיבים הללו נקראים חומרה, ולוח הניקוד אומר שאכן צדקתי, ורבים מכם ידעו את התשובה הנכונה. חומרה היא התשובה המדויקת. אתם יודעים איך קראו למחשב הראשון שניצח את אלוף העולם בשחמט? האם קראו לו הכחול הגדול, השד הכחול, כחול עמוק או כחול לבן? המילה כחול מופיעה בכל התשובות, אבל רק תשובה אחת היא תשובה בעלת משמעות, שתניב לכם תשובה מדויקת, ואור כחול בלוח הניקוד. מי מכם צדק? הזמן מסתיים. והנה גם התשובה מופיעה על המסך. אתם בבית בוודאי יודעים גם שהתשובה היא כחול עמוק. זהו המחשב, או תוכנת המחשב הראשונה שניצחה אלוף שחמט עולמי. מאז זה קרה עוד כמה פעמים. לוח ניקוד, חשוף בפנינו את העונים נכונה. מספר 3, 75, 76, 90, 120. כל הכבוד. אנחנו עם שאלה מספר 8. מה מקור השם בלוטות'? האם בלוטות הוא אוף נודד? אולי הוא אפרכסת בלטינית? מכת חשמל? או בכלל מלך סקנדינבי? מי היה מאמין? אחת מהתשובות שנראות כולן הזויות במבט ראשון, אחת מהן אינה הזויה בכלל. היא אפילו תשובה נכונה. בלוטות, שן כחולה. מה אומרים? הפצחנים באולפן, מכל המחוזות, משלל בתי ספר. התשובה הנכונה היא... התשובה היא מלך סקנדינב... מלך סקנדינבי, כן, כן, תאמינו או לא. בואו נראה מי מכם ידע את התשובה הנכונה.
לוח ניקוד, בחלוף 8 תשובות. אנחנו יכולים לראות את התשובה הזו, ידעו מעטים מאוד מכם. זה אומר שיהיה לנו פה מצטיין או מצטיינת, ואנחנו יכולים לראות, שימו לב, שמי שמחזיק בשלט מספר 2, היה המצטיין. מי זה? בואי נה, תעמוד, אנחנו רוצים לראות אותך כאן ליד המצלמה. שימו לב, הנה יש... הוא הגיע עד אליי, בוא, בוא, בוא אלינו, איך קוראים לך? דן. דן, שלום דן, מהיכן אתה? אני מחנתון, שזה במחוז צפון. מחוז צפון, רבותיי, תנו כבוד לדן. עוד מעט נפגוש אותך, כי אתה גם במקרה אחד מנציגי הפצחנים שלנו. אגב, מה קורה עם החברים שלנו בכיתות שם בזום? אה? זה הזמן ל... בוא נראה אתכם. בוא נראה. יפה. שלום גם לכם. זה הזמן לעוד שאלה אליכם הביתה. הפעם שאלה ממש קשה למטיבי לכת. באיזו שנה כתבה... עדה לבלייס, את תוכנית המחשב הראשונה אי פעם בהיסטוריה. יודעים? שלחו לנו את התשובה, ואנחנו כמובן נציין אתכם אם עניתם נכונה. אז עכשיו, אני ממש שמח לעשות איזו הפוגה קטנה בתחרות שלנו, ולפני שנחשוף את המקומות הראשונים, ולהכיר לכם את תמר קהילה. היא ממונה על החשיבה המחשובית והרובוטיקה במשרד החינוך, יחד עם הצוות שלה. תמר היא בעצם המנוע שעושה ויוצר וחושב ומכין את כל הדבר האדיר הזה שנקרא חשיבה מחשובית ורובוטיקה. כל זה בזכותה, אז תנו לה הרבה מחיאות כפיים לתמר קהילה. שלום, תמר, מה שלומך? שלום, שלום. אני נרגשת לראות את כל הילדים כאן בקהל ובחלונות בזום בבית. זה התרגשות עצומה. אז אנחנו באמת, תראי, באירוע סי, מה שנקרא. זה השלב שבו כולם נורא נורא מתרגשים ורוצים לדעת מי הזוכים. אבל בעצם הצוות שלך ואת עשיתם עבודה במהלך כל השנה. ספרי לנו מה מתרחש שם מאחורי הקלעים. נכון. אז הזכרת את הצוות שלי, אז יש לי צוות של אלופות. ענבל חן, גילת מלכה, ענת וייס ושני פולסקי, שהן עובדות 9 חודשים לחשוב על רעיון, באיזה נושא נעסוק השנה, ליצור את האתגרים לכל המסלולים, סרטונים. פשוט בחרנו השנה את נושא הסייבר, אז גם נפגשנו עם מומחי תחום ומומחי תוכן לפני שכתבנו הכל, והכל, הכל, בכדי שאתם ילדים יקרים, גם אלה שבבית, תוכלו ליהנות. כמובן שזה בשיתוף פעולה מלא, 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 עם כל היחידות בחטיבת תקשוב וטכנולוגיות בחינוך, ועם מפקחי המחוזות. וכמובן, הרפרנטים המחוזיים, בלי כל השיתוף פעולה והאחדות הזאת. אני שומע פה בעצם המון אנשים שעוסקים במלאכה הזאת, ואמרת שיש פה גם שלל בתי ספר, ובעצם שלל ילדים שמשתתפים. הקפדתם באמת שיהיה מגוון נורא רחב. ספרי קצת על המגוון הרחב הזה. מאיפה מגיעים הילדים שמשתתפים באתגר הזה? אז כאן באולפן, וגם בבתי הספר, יש ילדים מכל המחוזות, מכל מחוזות החינוך. ומכל המגזרים יש כאן ילדים דתיים וחילונים, חרדים, דרוזים, ערבים, כולם, כולם ביחד, כי כולנו לומדים יחד, מקודדים יחד. לא פחות חשוב, מכל המגדרים, וזה נורא חשוב, נכון? יש פה בנים ובנות, את יודעת מה? אני רואה פה אפילו את הבנות מתרגשות וככה קצת יותר לביאות, מה שנקרא. זה נורא חשוב, נכון? אתה יודע, קובי, נגעת בנקודה מדויקת אצלנו בתחרות, חייבים, חייבים, חייבים שיהיו בנים ובנות, בנות ובנים מגיעים לחדרי השיפוט, חובה שיהיה 50% בנים, 50% בנות. אז תראי, נורא חשוב שיהיה מגוון, אבל אני רוצה לדעת, המגוון הזה הוא רק של תלמידים הכי מצטיינים, הכי מחוננים, או שאנחנו יכולים למצוא פה את כל התלמידים בארץ? כל בתי הספר במדינת ישראל, כמו שאמרנו, גם מגזרים ומחוזות, אז גם כל בתי הספר, יש ילדים שלומדים בבתי ספר לחינוך מיוחד, ילדים שלומדים בבתי ספר למחוננים, כולם יחד מקודדים, לומדים רובוטיקה ונהנים מחשיבה מחשובית וכל העשייה נפלאה. אז החבורה פה, את יודעת, היא חבורה שחושבת נורא קדימה. אולי את יכולה לרמוז לי במשהו, תמר, על מה שמחכה לנו בשנה הבאה? אולי על הנושא של התחרות בשנה הבאה? מידע תמורת מידע, נגיד? אני אשלח לך צופן, קוד, שתצטרך לפענח. שוב פעם צופן, תמר. קודם כל, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. אבל תחשבי על זה, תשאירי את זה, תמר קהילה, בראש. מידע תמורת מידע. זה עבד עד כה לחשמרית הפצחנית. קובי, קובי, קובי. שמעתי נכון? אמרת מידע תמורת מידע? זה מצחיק אותך? אני לא אוהבת שלא מתייחסים אליי ברצינות.
ראית פעם משדר גמר בלי חשיפה של הזוכים במקום הראשון? תמיד יש פעם ראשונה. הנתונים על המקום הראשון עדיין בידיי. מגיני הסטייבר, אתם כבר מכירים את המשחק. מידע תמורת מידע. מגיני הסייבר, הרבה זמן לא שיחקנו. גם אתם חושבים שלא שיחקנו הרבה זמן? אני חושב שהגיע הזמן לשחק. בואו נזמין לכאן את הפצחנים החדשים. את טל, את דן, נועם, נטע, גולן, אליה, איתן ואלמה. בואו אלינו עם השלטים שלכם. רבותיי, שלום לכם חברים. אני הבנתי שמישהו מכם כבר תכנת לו משחק בבית? מי זה היה? כן, מה תכנתת שם? ספר לנו. אני לא מתכנת בסקרץ' או בשפות אחרות, כן. אני מתכנת בפייתון. בפייתון, אוקיי. כן, okay. זה בעצם שפה שעליה בעצם כל מיני סקרץ' בנוי, בנוי. זה בעצם שפה שטובה בעצם לפריצת אתרים. פריצת אתרים אמרת? אני מקווה שאתה הולך להצטרף לצוות שדווקא מגן מפני פריצת האתרים. אל תדאג. אני מבין שאתה גם מתעניין בכל עולמות המשחק וגם התכנות. מה התחום שהכי מעניין אותך בתחום הזה? הפייתון והסקרץ'. גם אתה בענייני הפייתון וכמובן גם בסקרץ'. חבר'ה, למישהו מכן יש רובוט בבית או רק שואבי אבק רובוטים? נטע? רק שואבי אבק. גם רובוט, גם סוג של רובוט. רבותיי, שימו לב, אותם כללים תקפים גם לגביכם. 8 שאלות לכולכם. אתם מקליקים את התשובה הנכונה לדעתכם, ואנחנו אוספים את האותיות הראשונות של התשובות הנכונות לקוד שלנו. הפעם רק הפצחנים, רק השמונה מקליקים. אנחנו בדרך אל הצופן. הנה השאלה הראשונה. פירושו של איזה מושג בלועזית הוא נגיף? האם א', סייבר, ב', וירוס, סי, האקר, או די, קליינט? מה הפירוש של המילה נגיף? השמונה עונים, ויש לנו גם תשובה. אני מזכיר שכדאי לענות גם מהר, לא רק נכון. והתשובה הנכונה היא כמובן וירוס בי. בואו נראה מי מכם ענה נכון. שימו לב. וואו, יש לנו פה עסק עם אנשים רציניים, כולם ענו נכון, ולכן זה יתנקז בסופו של דבר למי ענה הכי מהר. שאלה שתיים, כיצד מכונה אדם שעיסוקו בפיתוח ובתחזוקה של קוד? האם הוא מידען, אתרן, מתכנת או מנהלן? תשובה אחת נכונה. נסו לענות נכון ומהר. אני רואה אותם לוחצים. אני רואה את איתן מאוד זריז עם החולצה הירוקה. אבל יש לנו גם תשובה נכונה שתחשף מיד על ידי המחשב שלנו על המסך לפניכם. התשובה הנכונה היא כמובן, כמובן, מתכנת. אבל מי מכם ענה נכון? הנה לוח הניקוד, שמראה לנו את התוצאות המסומנות בכחול. 1, 3, 4, 6, 7, יש לנו טעות אחת. אבל יש גם, שתי טעויות, אבל יש לנו גם זמן לשפר. אנחנו ממשיכים לשאלה מספר 3. תוכנה שנראית תמימה, אבל גורמת למעשה נזק למחשב, והיא נקראת סוס משהו. סוס עץ, סוס אציל, סוס יווני או סוס טרויאני. מהי התשובה הנכונה? הקליקו. החברים כאן מקליקים, לוחצים חזק ומהר. יש לנו תשובה. גם הקהל שלנו, אני רואה, כבר יודע את התשובות. התשובה הנכונה היא די, סוס טרויאני. מי מכם ענה תשובה נכונה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ו... 8 כולם ענו תשובה נכונה. כנראה שאתם באמת למדתם היטב לקראת האתגר הזה, אבל... אני מזכיר ללחוץ גם מהר. שאלה מספר 4. העברת אותות בין שתי נקודות על פני כדור הארץ נעשית באמצעות משתנה, כבל אלחוטי, לולאה או לוויין תקשורת. מהי התשובה הנכונה? כיצד מעבירים אותות בין שתי נקודות על פני כדור הארץ? נטע שמה ידיים מאחור. היא אומרת לנו ובעצם לחברים הפצחנים, אני יודעת את התשובה, קטן עליי, הצבעתי ואני יכולה לנוח. התשובה הנכונה היא... שימו לב. האם ידעתם שהתשובה הנכונה היא לוויין תקשורת?
אתם אולי ידעתם. האם הפצחנים ידעו? לוח ניקוד, הראה לנו. מי שגה? מי צדק? יש לנו פה? חמישה מכם ידעו את התשובה. שלושה טעו. לא נורא. יש לנו עוד מספיק זמן לשפר. אנחנו בשאלה מספר 5. שרת בלועזית הוא סרבר? או קלאוד? או בנץ'? ואולי זו אפליקציה. מהי התשובה? כיצד נקרא בלועזית? שרת. החבורה מצביעה. טל ודן כבר הצביעו. גם נועם. כולם כבר הצביעו. תשובה נכונה? תשובה נכונה היא כמובן. סרבר A, זו התשובה, אבל מי מכם צדק? בואו נראה. לוח הניקוד לא מראה לנו את המהירות, הוא רק מראה מי ענה תשובה נכונה, ושוב יש לנו 5 צודקים ו3 שטעו. אנחנו ממשיכים לשאלה מספר 6. איזו מהשפות שלפניכם אינה שפת תכנות? ג'אווה, רובי, US פלוס... או פייתון. המילה פייתון הופיע כאן היום כבר כמה פעמים במשדר המיוחד שלנו. מה אינה שפת תכנות? ובכן, השפה שאינה שפת תכנות היא US פלוס. מי מהפצחנים שלנו צדק? התשובה שלו תופיע בכחול. הפעם יש לנו יותר תשובות שגויות מאשר נכונות. אבל 3 ו-6 צדקו. בואו נראה את שאלה מספר 7. תוכנה שמיועדת בעיקר למסרים מיידיים היא ג'ימייל, אינסטגרם, וואטסאפ או אקסל. מהי תוכנת המסרים המיידיים? אנחנו מחפשים תוכנת מסרים מיידיים. כולכם כנראה משתמשים בה. היא מוכרת מאוד, והיא עונה לשם... איזה שם היא עונה? לשם וואטסאפ, כמובן. מי מכם ידע שהתשובה הנכונה היא וואטסאפ? כולם מצביעים. בואו נראה גם אם לוח הניקוד חושב כמוכם. אם כן, יש לנו 6 תשובות נכונות, ואנחנו עם השאלה האחרונה על הסיבוב הזה. WWW הוא קיצור לרשת כלל עולמית, 3 חברות ההייטק הכי גדולות, אולי לחומרות, תוכנות ומשתמשים, או קיצור לקובצי שם, תמונה ווידאו. מה אתם אומרים? מהן ראשי התיבות? WWW. מדי יום אנחנו רואים את הקיצור, אבל מה עומד מאחוריו? התשובה הנכונה היא רשת כלל עולמית או World Wide Web. ושימו לב, בתום הסיבוב הזה יש לנו גם אותיות שנתקבלו. והאותיות הן וו, מם, טט, למד, סמך, יוד, וו ורש. אתם צריכים להרכיב מילה במשך 90 שניות כדי לפצח את הקוד ולגלות מי נמצא במקום הראשון. יש לנו כאן 90 שניות, החבורה שלנו משתפת פעולה עכשיו ומנסה לגלות את המילה המסתתרת. אם אתם חובבי תשבצים, גם אתם בבית מנסים ויודעים שיש תשובה. אני שומע איתותים מהפצחנים שיש להם כבר תשובה, אבל רק אחת, זוהי אלמה, ראש הקבוצה שתוכל לענות את התשובה. אלמה, אני רוצה רגע להטיל המון אחריות על הכתפיים הצנומות שלך. דעי לך, אלמה, שאם לא תהיה תשובה נכונה, לא נוכל לחשוף את המקום הראשון. האם, אלמה, את בטוחה שיש באמתחתך את התשובה המדויקת? כן. אלמה, גלי לנו מה מסתתר מאחורי האותיות. סימולטור. אומרת אלמה, סימולטור. האם זו התשובה שבמשרד החינוך שקדו עבורנו, או המילה שהפצחנית מחפשת? התשובה, סימולטור, תשובה...
מצוינת, רבותיי, יש לנו כאן פיצוח. אלמה לקחה את האחריות יחד עם צוות הפצחנים, ואני רוצה להגיד שאני עצמי הייתי מסיר כובע אם היה לי כאן, כי הייתם נהדרים. מגני הסייבר, כל הכבוד לכם ולכם. ניתן לומר שבלמנו את מתקפת הסייבר, ניצחתם את חשמרית הפצחנית. אפילו ניתן לראות שהיא כבר קצת ככה נעלמת ומתעדה, היא אפילו מתפיידת מחיינו, וזה משמח, התגברנו עליה. אז עכשיו ניתן לחשוף את הזוכים במקום הראשון, בתחרות החשיבה המחשובית והרובוטיקה לשנת תשפ"ג 2023. שימו לב, אני בטוח שהרבה בתי ספר, הרבה מורות, הרבה מפקחים, הרבה מחוזות יושבים עכשיו ככה צפופים, מנסים ככה לכרות אוזן. בואו נראה אתכם שם בבית. מחכים לתשובה ולהכרזה. ויש לנו זוכים שניתן להכריז עליהם עכשיו. במסלול חשיבה מחשובית לכיתות ד' בית הספר היסודי הגיע בית הספר אבן רושד מטייבה, טייבה מחוז מרכז. במסלול חשיבה מחשובית לכיתות ה' ו' מרכז מכוננים טכנודה, חדרה, ממחוז חיפה. נציגים שלו כאן שמחים ומריעים. במסלול רובוטיקה פיזי, זוכה במקום הראשון בית הספר היסודי, איבלין ד', איבלין ממחוז צפון. ובמקום הראשון במסלול רובוטיקה סימולטור, בית הספר גורדון, קריית אתא, מחוז חיפה. כל הכבוד לכל הזוכים, לכל המקבלים ציון לשבח. זה הזמן להגיד לכם קודם כל ברכות. תודה רבה גם לכם, קהל יקר כאן באולפן, שעשיתם לי את החוויה מרגשת, כיפית ומלמדת. ותודה לכל מי שטרח סביב המשדר הזה. היה באמת כיף במסע איתכם, בדרך לצופן. אנחנו רבותיי נתראה כאן בשנה הבאה. תודה רבה לכולם, להתראות. כל הכבוד. Mm-hmm.